עם ילד טוב ירושלים וביחד 106 ו107 א' ב' א' ב' מציירים בגימות צבע א' ב' א' ב' ויוצאות במחול מחניים א' א' ב' אותיות 22 א' ב' מה צריך לבוא עכשיו? איפה שין ואיפה תו? איפה תו? שין שלום ותו יודה ונגמרה העבודה סוס לכל המשפחה ולך לך לדרכך א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט' י' כ' ל' נ' נ' ס' ע' פ' צ' ק' ר' ש' ד'